כשרשע חוזר בתשובה, הוא יכול לתקן מה שהצדיק הכי גדול לא יכול לתקן. כי הוא הגיע למקומות הכי נמוכים, ומשם הוא יכול לענות ניצוצות ש... אין דברים כאלה. כמו שאמרתי לכם על הבעל שם טוב. אני אתן לכם דוגמה לדברים שיכולים לקרוא לנו, והם גורמים לנו להרגיש שאנחנו לא טובים. דוגמה. בעל התניא, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, בשני אוזן בן מלדי, היה ענק שבענקים. אי אפשר לתאר מה זה הגדלות והעירת שמיים ואהבת השם והדבקות של האנשים האלה. הם השאירו מתנה ונחלה לדורות, שאנחנו גם נדע איך לעבוד את השם. הם השאירו לנו GPS, מסלול אמיתי איך ללכת. איך לא להיכשל בדרך, איך לא להיכנע, איך לא להתייאש, איך לא לומר נואש. איך יהיה לנו כוח לשרוד את כל הקשיים וללכת למרות נגד כל הסיכויים. שלכאורה בעיניים שלנו נראים כאיזה סיכוי. אז בעל התניא כותב שהרבה פעמים לאדם יש כזה הרגשה נוראה של פיצול אישיות. הוא אומר, אני מרגיש פיצול אישיות. פיצול אישיות זה דבר מרגיז. פעם אחת אני רוצה להיות צדיק, פעם אחת אני רוצה רשע. פעם אני רוצה להיות אדמור, פעם אחת אני רוצה להיות אדמור, מחמם מים. פעם אחת אני רוצה זה, כל הזמן אני לא יודע מה אני רוצה בעצמי, אני משוגע לגמרי, אני אומר לך, אני דפוק. הרב, אני דפוק. אומר בעל התניא, אם אמרת שאתה דפוק, זה אומר שאמרת שכל העולם דפוקים. למה? כי לכולם יש את זה. יש באדם שתי נפשות. אחת זה הצד הטוב, ואחת זה הצד הרע. כמו שהגמרא אומרת, חלל הימני, חלל השמאלי. חלל הימני יצר הטוב, חלל השמאלי יצר הרע. אז יש מאבק איתנים בין השניים. אז לפעמים שאתה מרגיש שאתה רוצה משהו, זה לא אתה רוצה. אתה לא רוצה. זה היצר הרע שלך רוצה, והוא נותן לך להרגיש שזה כאילו אתה רוצה. אתן לכם דוגמה. אדם שרוצה לעשות עבירה, זה הוא רוצה לעשות עבירה? לא. אדם שלא רוצה לעשות מצווה, זה הוא לא רוצה לעשות מצווה? אין מצב כזה. אין מצב כזה. יהודי רוצה לעשות מצווה. אבל אני לא רוצה. זה לא אתה לא רוצה. זה הצערה שלך חובק אותך ועובק אותך ואומר לך, אל תעשה. ומרוב שאתה התרגלת לשמוע בקולה, אז אתה מרגיש שזה כאילו אתה.